פרקי אבות, הביא שם ניתאי הארבלי. אמר שם, עשה לך רב, קנה לך חבר. עשה לך רב וקנה לך חבר. צריך להבין למה ברב אמר עשה, בחבר אמר תקנה. למה לא אמר כנה רב? וכן, למה בחבר אמר כנה צריך לקנות? מה העניין של חבר? ולאיזה עניין חבר? רב זה ידוע כדי שייתן לו מה ההלכה, מה מותר ומה אסור, ילמד אותו תורה. אבל חבר, גם הוא, כדי שיוכיח אותו, נראה שהוא טועה באיזה דבר, יתקן את מעשיו. עכשיו מה העניין? רש"י אמר, שאמר לו, תדע, אתה צריך לקחת לך רב שהוא יהיה איתך, ואל תסמוך אתה על הלימוד שאתה לומד, ואפילו אתה חכם גדול, אפילו חכם גדול, צריך שיהיה לו רב שהוא ידריך אותו והתייעץ איתו בכל דבר. לא תחליט שום הלכה לפי הבנתך. כך כתב גם הגאון רבני יוסף חיים, שלפעמים באים שאלות, לא שאלה שכתובה או מפורסמת בשולחן ערוך, שאלה שהיא לפי הזמן, כורח הזמן, ממציא לנו הזמן כל מיני שאלות שאין לנו אותן, לא כתובים בספרים. ואני רוצה לדעת איך לפסוק, או איך פירוש הדבר. אתה תתייעץ אפילו גדול עם קטן, כי כתוב בפסוק ותשועה ברוב יועץ. כלומר, אדם לא יסמוך רק על מה שהוא מבין. לפעמים הוא מבין אחרת, וההלכה לא כמו, לא כך. לכן צריך שיהיה לו רב, שהרב יסביר לו ויגיד לו בדיוק מה יש באותו עניין. גם, אפילו שהוא קטן ממך, או צעיר ממך, יש דברים שאתה זוכר אותם, אתה לא זוכר אותם, והוא כן זוכר אותם. או שאתה לא יודע איפה הם כתובים, והוא זוכר שזה כתוב במקום אחר. וכך ראינו, הגמרא אומרת, למה נמשלה תורה לעץ, שנאמר עץ חיים היא למחזיקים בה, לתומכיה מאושר. למה נמשל אותה לעץ? אמר, מה עץ, אם אתה רוצה לעשות מדורה, או לבשל איזה משהו, בזמנם היו מבשלים עם עצים, אז צריך שהבישול יימשך זמן, יהיה עץ גדול, חתיכה עבה, שתבער, יהיה גחלים, ידלקו במשך כמה שעות. אבל הם לא ידלקו, עץ עבה לא יכול להידלק. איך אני מדליק אותו? לוקח עץ קטן, מבעיר אותו, זה ידוע גם אלה שעושים על האש וכדומה, לוקחים עצים דקים, מדליקים אותם, או נער לפני כן, שהיום לוקח, ראיתי אחד לקח, קוראים לזה צלחת מגש של ביצים, שם אותו ושם עליו מה ששם והדליק את האש. אז אני צריך עץ קטן, שהעץ הקטן יבער והוא יבעיר את הגדול. כך גם בתורה, אל תזלזל אפילו בתלמיד קטן. הקטן לפעמים הוא יש לו דעת וידיעה וחוכמה ושאלה שאתה לא עלה על דעתך, והוא יכול ללמד אותך, להבעיר אותך, להדליק אותך, ועל ידי זה אתה תזכר מעוד כמה דברים דומים ותלמד מהם. זאת אומרת, גם גדול יכול לשמוע מהקטן איזה חידוש. זוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, כותב שיש פתגם בפי העולם, שגם בארנק של עני לפעמים אתה יכול למצוא
איזה דבר שהוא שווה מרגליות. זאת אומרת, אל תזלזל גם באדם פשוט. אדם פשוט עצמו יכול לשאול לך איזה שאלה, פתאום יזכיר לך איזו סוגיה מעניינת, ויפתח את עיניך ואת ליבך, ואתה רואה שאיזה חידושים יפים יש מתוך הדברים שהוא אמר. אז גם בארנק של אני אפשר למצוא לפעמים איזה מרגלית יפה, איזה דבר מעניין. לכן באר ראשי, אל תסמוך על הבנתך ואל תסמוך על מה שאתה עיינת, אלא תמיד תשמע עוד מישהו ובפרט חכם אחר. ואפילו שמעת כבר את הדברים, חזור ושמע, כן מדרש בלי חידוש. זה ביור אחד שכתב ראשי. רבנו יונה באר עוד ביור, רבנו יונה כותב, אפילו קטן ממך יכול להזכיר לך מה שאתה שכחת. אותו דבר הוא אומר, אפילו קטן ממך, על ידי שאתה לומד או אומר מה שאתה אומר, נותן לו להסביר, אתה תבין יותר על ידי שמישהו אחר מסביר לך, וגם אתה יכול למצוא אצלו חידושים. נמצא שזה לא תלוי בגדול או בקטן, אלא גם קטן יכול ללמד את הגדול. הביא רבנו יונה עובדה, ידוע, שבועות עבר כבר חודש, לא ישנת מאז? איפה הם כולם? לא באו היום. בעל האקדוח איפה? מי? לא, אבל הוא לא בא בכלל, לא שהוא אמר אסור. עכשיו היה שמעי בן גרה. מי היה שמעי בן גרה? נו, אבל מאיפה הוא היה? מאיזה משפחה? תראה, אש תמצא. אתה היחיד שיודע, כן. אתה יוסף, אתה באמת תלמיד חכם. שמעי בן גרה מבחורים, הימיני, היה משבט בנימין. ממנו יצא מרדכי, מרדכי ואסתר. שמעי בן גרה היה רבו של שלמה המלך. גמרא אומרת, כל זמן ששמעי בן גרה היה קיים, היה בחיים, לא נשא שלמה את בת פרעה. אחרי שמת שמעי בן גרה, התחתן שלמה המלך עם ביתו של פרעה המלך. ואז מה היה שהתחתן איתה? מה היה? עשו חתונה? היה החתונה, חתונת המאה, חתונת האלף. לא היה אלף שנים כזו חתונה. והשקטה את שלמה המלך מלא שחר. והשתכר וישן מתחילת הלילה עד 3 שעות ביום, לא בוקר, כבר נהיה עוד מעט צהריים. איפה שיש כאלה רואים רגילים לקום. ואז באו להיכנס לבית המקדש ואי אפשר, הדלתות נעולות, והמפתח איפה? מתחת הכרית של שלמה המלך, ואף אחד לא יכול להיכנס. הגיעו אצל בניהו בן יהודה שר הצבא, הוא אמר אין מה לעשות עד ששלמה יקום. והנה ראה שעוד מעט עובר 3 שעות מהיום, ויעבור זמן קורבן התמיד, הלך לו אצל בת שבע, אם שלמה המלך, ואמר לה, כל ישראל מחכים. ושלמה ישן, מיד פרצה לתוך החדר, ומה היא עשתה? לקחה מקל והקטה אותו, והוא כתב עליה פרק בסוף
משנה למד א', מסע למואל בן יקה, מסע אשר יסרתו אמו, מעברי ומבר בטני ומבר נדרי. אמרה לו, אביך היה צדיק, דעני כל ישראל אומרת לו, אביך היה קם חצות לילה, אקום להודות לך על משפטי צדקך. ואביך נשא 18 נשים, נכון? הם רשומים שם בפסוקים, בספר מלכים מופיעים. היו לו 6, ואמר לו המלך, כהנה הנביא, אמר לו, כהנה וכהנה. עוד 12, נהיה 18. אמרה לו, כל הנשים היו נודרות לבית המקדש, והיו נודרות בשביל משכן שילה ועוד, עוד לא היה אז בית המקדש. אז היו נודרות שמן למאור, ועוד כל מיני זהב וכסף ומתנות לבית המקדש, והיו נודרות יהי רצון שיהיה לי בן שר צבא, יהי רצון שיהיה לי בן מלך, יהי רצון שיהיה לי בן שהוא ראש השרים, הממונה על הקורונה, ועוד כל מיני נדרים. ואני לא ביקשתי כלום, הייתי כל יום נודרת, אני מבקשת בן צדיק ראוי והגון למלוכה. שימו לב איזה מילים, צדיק, הגון וראוי למלוכה. אתה יצאת כזה, עכשיו קמת 3 שעות, עוד מעט 3 שעות, עוד לא הגיע 3 שעות, אבל היא לפני שהוא יעבור הזמן העירה אותו. אמרה לו, יגידו, על מי הוא יצא? אבא שלו לא יכול להיות, כי אבא שלו קם בחצות. אמרה אומרת שדוד היה קם בחצות וקורא בקולי קולות, מזמר לשם יתברך, עושה תיקון חצות של שירים אז היה, כי בית המקדש היה קיים, היה משכן שילה, אז הוא היה שר. והיו כל אישה, כל הנשים בשכונה מתעוררות, וכל אחת קוראת לבעלה, קום עצל, קום סחסל, קום תרתע, תרמוך, קום. המלך התעורר ואתה עדיין ישן כמו איזה, אני יודע מה, תתעורר. אז כולם היו מתעוררים וכולם היו שרים יחד עם דוד. והיה מקהלה אחת גדולה בירושלים עיר הקודש, אשרי העין ראתה כל אלה. אנחנו נשמע את זה בקרוב בבית המקדש עם דוד וכל המקהלה, איך הם שרים איתו יחד, ואומר מזמורי תהילים, והם אומרים איתו. אומרת לו, אז מה יגידו, איך יצא הילד ככה ישן עד 3 שעות ביום? זה אמא שלו גרמה לו. אוי אוי אוי, על המלכים שתו יין, על הרוזנים שחר. והתחילה לצעוק עליו, איזה תקרה שם, איזה מוסר נורא, נוראות. והוא עמד ליד העמוד, התכופף, ואמר לה, תרביצי, תרביצי, והקטע אותו על העמוד לעיני כל ישראל. ומיד עמד ואמר, אשת חיל מימצא, ורחוק מפניני מכרע, תנו לה מפרי ידיה, והלנועה בשערים מעשיה. איזה חלק יש לה לעולם הבא, בת 7 הזו, עם המלכה, אשריה ואשרי חלקה. והעמידה את שלמה המלך. אז אומר, אבל ששמי בן גרא היה חי, אפילו ששלמה היה יותר גדול ממנו בחוכמה, אבל שלמה לא התחתן עדיין עם בת פרעה, פחד. שנפטר הרב שלו, כמו שהגמרא אומרת, אזיל רבה, אזיל גברה דמסתפן המיני, הלך האיש, אני מפחד ממנו, הלך לקח את בת פרעה, ותראה מה עשתה לו. זה אומר רבנו יונה, אומר, תדע כמה מעלה של אדם שיש לו רב, והוא לא עושה שום דבר
לא מימין ולא משמאל, בלי לשאול את הרב שלו. כמה זה חשוב עושה לך הרב, שאדם, לא הכוונה, כמו שיש מחלוקות, אז הוא אומר, זה הרב שלי, והוא אומר, זה הרב שלי, לא בשביל להתקוטט, חס ושלום. מדובר ברב שמלמד תורה, וזה שמעניין אותו, והוא מלמד תורה לעמיתה, ואני לומד אצלו. אז זה, עושה לך רב, ובזה אתה תהיה כמו שצריך, תהיה בסדר. ועוד, מה יש ברב? מחילה עוד רגע. אומר המאירי, תשמע מה המאירי אומר, הוא היה לפניך. המאירי אומר, הרב הזה יזכיר לך את הלימוד. כי הרב צריך לזכור כל דבר איפה כתוב, אם לא הוא לא יכול להיות רב. אז עשה לך רב שהוא יזכיר לך את הלימוד. ומה הרב הזה יעשה? הוא קיבל מסורת מהרבנים שלו. זה לא מספיק מה שאתה יודע, מה שלמדת ממנו. לא מספיק מה שאתה קורא בספרים. אני צריך מישהו שיספר לי איך נהגו לפני 50 שנה, ואיך נהגו לפני 70 שנה, ומה היה לפני 100 שנה. ורק הרב, שהוא ותיק, והוא קיבל מרבותיו, הוא יכול להעביר לי את התורה שהוא למד מרבותיו. שומע מה כותב המאירי? אז זה המעלה של עשה לך רב. ועוד, מאיפה למדנו, אומר המאירי, טוב, אני אתן לך, אתה לא יכול להתאפק, תשאל מה רצית. בלי לפני כמה שנים. כמה, 90 שנה? אלוהים מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הבת של פרעו הראתה לו, זה מעניין אותך הכוכבים? אני אקנה לך, יש צעצועים לילדים בחדר שינה שלך, אני אדביק לך בתקרה כוכבים, ואתה תדליק את האור בלילה והם יאירו לך, בסדר? מחזיר אור, בסדר? וגם ירח, מה אתה רוצה עוד? נשים לך שמה. רק תיזהר שמשיח שקר לא יבוא אליך. דרבנק. אז עכשיו, זה בשביל זה עצרת אותי, אז טוב שלא עצרתי מקודם. עכשיו תשמע מה היה. אומר, אני חוזר את דברי המאירי. אומר, תזכור מה היה עם יפתח. יפתח הגלעדי היה גיבור חיל, נכון? והוא היה בן האישה השנייה, לא חס ושלום אישה זונה מה שכתוב שם, אלא הכוונה זרה, אישה זרה היו קוראים לכך, לא מהמשפחה, לכך הוא בן של אישה שנייה. ואז כשגדלו האחים, גרשו אותו, אמרו לו אתה לא תנחל בבית אבינו. הוא צדיק היה יפתח, אפילו שהיה עם הארץ, אמר למה אני אריב, וישב בארץ טוב, הלך וגר בירדן, מעבר לירדן, ישב שם, אמר לא לידם, לא יראה אותם, אני אעשה לי עסק לבד, אגדל צאן, בקר, יהיה לי שדות, כרמים, אדמות, ואני אעשה עסקים משלי, ולא אתחרה באף אחד, אני אתחרה שם עם הערבים, ואני אנצח. וככה היה. והנה, הגיע, מלך עמון, מלך בני עמון הגיע לשם, רוצה לריב עם ישראל, ולא יודע עם ישראל מה לעשות, אין להם לא קצין צבא, ולא אסטרטג, ולא שר המלחמה, ולא שום דבר, ולא ראיס דווליה, ולא ראיס אל-חרב. אז מה יעשו? הלכו ליפתח, ואמרו לו, תהיה קצין מושל עלינו. אמר להם, בסדר, אבל מה עשה יפתח? דיבר דבר שלא כהוגן, גמרא אומרת. הוא אמר לפני שיצא לקרב, כי היו אז נודרים נדרים, אמר אשר יצא מדלתי ביתו ואלה אותו עולה לשם. גמרא אומרת, איך הוא אומר דבר כזה? ואם יצא כלב או יצא דוב, שמעת מה היה באילינוי? היית באילינוי פעם? גם אני לא הייתי. נו, מה היה שם את שבוע שעבר? הייתי
בא דוב, לא, אתה לא יודע, אתה לא מותקן. בא דוב אחד, הם עצרו את הרכב, והלכו, ישבו שם בפארק, ישבו לאכול. גויים, משפחה שלמה. הגיע דוב, מסכן רעב. קום שיגידו לו, תפדל, בוא תאכל. הנה, יש לנו ארוחה, יש לנו על האש. המסכן הזה הלך, הלך על שתיים. הלך לאיזה רכב, פתח אותו. אלה התחילו לצרוח, צבחות איומות. הוא נבהל, למה הם, מרוב שנבהל, חוץ מכבודכם, כל אשר יצר שיש יומיים הוא לא עשה, עשה שם בתוך הרכב. מכל הצדדים, לא השאיר, לא חלון, לא דלת, לא פתח, לא צד דרום, צפון, מזרח, מערב, ארבע רוחות השמיים, וברח. לפחות הוא לא אכל, אמר לפחות. חזרו לשם, אין האוטו, הלך לעליהם. הבנת? אז יפתח אמר, מי שיצא מדלתי ביתו, אם היוצא זה הדוב הזה, מי יודע? אז אתה תקריב אותו עולה לשם חס ושלום, איך אפשר? היה טמאה? אז בקיצור הדברים, כמו אחד כותב לי, הילד שלי הוא בן 12, והוא רוצה שאני אקנה לו אוגר. אמרתי לו, תכתוב בפירוש, אתה רוצה לקנות לא עכבר, למה אתה כותב לי אוגר? מה, מאיפה יצא המילה אוגר? התורה מסבירה לנו שמונה שרצים, החולד והחותם, נכון? והצב, והעכבר. תכתוב עכבר, או תכתוב החבר של החתולה. חתולה של שרה, אתה מכיר אותו? יש לו חבר, זה עכבר, השם ישמור. אז השם מצילנו. אז זה חיות מאות, הם מחפשים חיות מאות. אחד רוצה ארנבת, אחד רוצה זה, השם ישמור. אז בקיצור, הבנת? אז יפתח הגנדי שאל שלו כהוגן, הלך ונלחם. אחרי שחזר, מה היה? מי יצא לקראתו? יצא ביתו, בתופים, במחולות. היא לא יודעת שהוא נדר נדרים כאלה. והוא צועק, אוי לי ביתי כי אחרתיני. אחרת אותי, מה עשית? ואז הוא לא יודע מה לעשות, אומרים לו החברים שלו וחכמי ישראל שהיו באותו דור, תלך אצל פינחס בן אלעזר והוא יתיר לך את הנדר, כי החכם עוקר הנדר מעיקרו. היה אומר לו, אם היית יודע שבתך הייתה יוצאת היית נודר, אז אגיד מראש לא הייתי נודר, ממילא יעקור לו את הנדר. אמר לו, אני קצין, אני רב סרן בצבא, והיום נהייתי קולונל, פילד מרשל, מה אני אלך כעת? אני אלך אצל חכם שיתיר לי את הנדר? אני לא הולך. הלכו אצל פנחס, אמר להם, איך אפשר? אני כהן גדול, בנו של כהן גדול. בן בנו של כהן גדול. זו הפרשה שלנו, פנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן. אז זה השיב את חמתי, אני אלך אצל איש פשוט כזה, נשאר זה מפה וזה מפה. מה נהיה עם מפתח? גמרא אומרת, כתוב עליו, ויקבר בערי גלעד. מה פירוש ויקבר בערי גלעד? גלעד זה מעבר לירדן. זה איפה הארץ של ז'בוטינסקי, אתה יודע, ז'בוטינסקי היה שער שתי גדות לירדן. אז גם הגדה המזרחית זה עבר ירדן, שם הארץ ראובן וגד וחצי שבט מנשה, נכון? שני שבטים וחצי. אז הוא היה שם, נקבר, מה פירוש היקבר בער ירדן? אומרת הגמרא, שבכל מקום שהיה הולך, נופל ממנו עבר. בר מינם, פה יד, קוברים את היד שלו פה. אחר כך היד השנייה. ממשיך ללכת, הרגל ההיא נפלה גם כן, מתה. חתכו לו אותה, קברו אותה. אחר כך עוד מעיים, הלב,
לא יודע איך, מה היה הולך, עם לב מלאכותי, כל מיני זה, וככה, יש לו כמה קברים. כל זה בגלל שלא הלך אצל הרב ופנחס בן אלעזר. פנחס בן אלעזר, כנגד זה, הסתלקה ממנו הנבואה ורוח הקודש. למה? כי לא רצה ללכת, היה הולך אצל יפתח, אפילו שזה לא כבוד, אבל אין מה לעשות. שמואל בדורו, יפתח בדורו כשמואל בדורו. אין לך אלא מי שבימיך. ואפילו שיפתח היה שופט, יודע תורה, אבל כאן הגאווה עשתה לו את כל זה. אומר לכן, תראה, צריך שיהיה לך רב, תוריד את הראש קצת, וגם הרב צריך גם להיות לא הקפדן מלמד, ואז הכל יבוא על מקומו בשלום. מובן עכשיו? אז זה אמר המאירי עליו השלום, זכותו תגן עלינו. ולמה לא אמר, הוא קנה לך חבר, נכון? מה זה קנה לך חבר? למה לא אמר, הוא קנה לך תלמידים? הרי הוא מדבר על רב, אז אם רב, הרב צריך תלמידים. אז שיהיה לו תלמידים, מה פירוש יקנה אותם? שלם להם מלגות, ויגיד, תלמדו אצלי ואני אלמד אתכם תורה. הוא אומר, לא, למה? כיוון שיש, לא כל אחד רוצה ללמוד אצל רב פלוני. יש כאלה אוהבים את הרב הזה, יש כאלה אוהבים את הרב הזה. והקדוש ברוך הוא נתן את הבחירה ביד האדם. אצל מי שאתה רוצה ללכת, תלך אצלו, תלמד אצלו. אתה לא חייב ללכת דווקא אצל אותו רב, לא כולם אצל אותו רב. לכן לא אמר קנה. זה לא יפה גם שהרב ילך ויקנה תלמידים כדי שיהיה לו, מה אנחנו אדמו"רים? אדמו"רים זה משהו אחר. אבל זה לקנות אותם בכסף, לא עושה, לכן לא אמר, הוא קנה לך תלמידים. זאת ועוד, רב צריך ללמד תורה בחינם, נכון? איפה למדנו? משה רבנו, מה אמר משה רבנו? לא חמור חמור. יאללה, נראה, תתחילו את פסוקים, את כל התורה תגידו, רק תמצאו את הפסוק. נו, מה הפסוק? ראה לימדתי אתכם היום חוקים ומשפטים כאשר ציווני אדוני אלוהי. שאלו בגמרא, ודאי כאשר ציווני השם אלוהי. מה, הוא יגיד לנו חס ושלום, משה רבנו דברים מדעתו? כל מה שאמר משה זה מפי השם. והרמב״ם פסק, אם אדם יבוא ויאמר שאיזה מילה אמר משה רבנו מעצמו, זה כופר בתורה. הוא לא מצטרף למניין, נכון? אז כופר בתורת משה. אומר, אלא משה אומר להם, כמו שאני למדתי אצל הקדוש ברוך הוא בחינם, לא שייך לשלם לשם כלום. ככה אמר, אם צדקת מת תיתן, לא. ועוד אומר הקדוש ברוך הוא, מי קדימני ואשלם? מה אתה רוצה שאני אשלם לך על מה? היה לך בן שעשית לו ברית מילה? מי נתן לך את הבן? אני. עשית פדיון הבן, אז קיימת מצווה, אתה רוצה ממני כסף כעת? מי נתן לך את הבן בכור? אני נתתי לך. וכן אז זה הדרך. מי הקדים אני ואשלם? אז אם כן, משה רבנו לימד תורה בחינם, הוא מצווה אותנו ללמד בחינם. והאמת השאלה היום, איך רבנים כן מקבלים כסף? אני לא מקבל ברוך השם. פה אני ברוך השם, לא, אבל יש שמקבלים, ויש רבנים כמו מורים מלמדים בתלמוד תורה וכדומה. אז קודם כל תדעו, ההלכה, כך פסק הרמב״ם, שמקרא מותר לו לקחת כסף. הוא מלמד תנ״ך, אז מותר לו. אבל משנה, גמרא והלכה, לא. משנה, גמרא והלכה, רב צריך ללמד חינם. ועדיין ניגשו המפרשים, הנה אנחנו רואים שהיום הם כן לוקחים, נותנים להם. התירוץ הוא, מקבלים שכר ממוצע במשק, לא שכר גבוה, וגם כדי חייו. אני צריך שהוא יהיה לו מה לחיות, יש לו ילדים, יש לו משפחה, יש לו בית.
של ההוצאות, מה לעבוד, אז מי ילמד, מי ילמד אותנו תורה? אז אני צריך מישהו שיכול לשבת וילמד ויכין את השיעור ויבוא ללמד אותנו. אז אני נותן לו כדי חייב, זה מותר, אז כדי חייב מותר. גם יש אמרו מדרשים, לא, אני לא משלם לו. אבל הלכה ותורה ושאר דברים, זה צריך לשלם. אז זה על זה אמר כאשר ציווני. לכן לא אמר ברב, כנה לך רב. זה העניין. מה רצית? שיכולים? נכון? תלמיד קטן יכול לעורר רב גדול. לא, הוא לא יכול לחלוק, הוא יכול להקשות, והרב יגיד לו תירוץ. בוא אני אספר לך מעשה שהיה לפני בערך 50 שנה, אני זוכר את זה, לפני 50 שנה בערך, הרב שח עליו השלום היה נתן שיעור בישיבת פונוביץ', ואז עוד הגאון מפונוביץ' היה בחיים, והרב שח הוא היה ראש ישיבה מפורסם כבר, אז נכין שיעור ואמר שיעור מבהיל, שיעור שבועי, והיו יושבים לשמוע אותו איזה 600-700 תלמידים. היה תלמיד אחד שם, הקשה לו מגמרה מפורשת על מה שהוא אמר. הרב שח שתק, חשב, ונתן לו תירוץ משהו בומבסטי, מכסה לסיר. אבל אמר אני סוגר את הגמרה, אני לא ממשיך את השיעור, מחר אני אמשיך. אמרו למה? הרב הרי ענה, אומר לו, כשאני הכנתי את השיעור, כל הקושיות שיש, הכנתי אותן ביני לבין עצמי, אבל את הקושייה הזאת שהוא שאל אותי הבחור הזה, לא חשבתי עליה. אז אני לא יודע אם כל מהלך השיעור ההמשך יצא נכון, אני צריך לבדוק את עצמי. כיוון שלא התכוננתי כהוגן, הוא הפתיע אותי, תראה איזה צדקות. אז רק מהר, וישב כל היום והלילה עוד פעם על הסוגיה, ולמחרת המשיך הכל, והכל הלך למשרים. אז זה תורת אמת. ככותב החתם סופר, החתם סופר אומר, מאיזה רב תלמד, שאם אתה מוצא אצלו טעות, או איזה דבר שהוא נעלם ממנו ואתה מזכיר לו והוא מודה לך, אומר אתה צודק, אז תלמד אצלו. אבל אם הוא מתעקש ואומר לא נכון, והוא מתווכח ואומר אני צודק, אומר תברח ממנו ותלך למקום אחר לגמרי, תלמד אפילו לבד, למה הוא רוצה להיות הצודק. זה לא ככה, תורה היא לא שייכת לאף אחד, של הקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים ללמוד אותה. אז לכן אמר עשה לך רב. כן, מה רוצה כבודו? בן אדם שיש לו שעות במוצר שהוא לומד ועובד, איזה סדר עדיפויות לעשות לעצמו? אז תראה, הלכות, מה שהכי חשוב לדעת, קודם כל הלכות תפילה. מה קורה אם באמצע התפילה אדם טעה, איפה טעה, מתי חוזר, איפה לא חוזר, מה כן, מה לא, מתי יכול לשמוע מהשליח ציבור, מתי לא, כל זה צריך לדעת. איפה מפסיקים בתפילה לענות אמן, איפה מפסיקים אמן לברכות, אמן לקדיש, כל ההלכות האלה צריך לדעת אותם על בוריים. או יותר מזה, מרן כתב שיחזור עליהם פעם בחודש, כדי שיהיה מורגל. זה דבר ראשון. דבר שני, הלכות ברכות. וואי וואי מה שיש שם. עם ברכה ראשונה, ברכות הנהנים בעיקר. מתי זה הסיח דעת, מתי לא הסיח דעת, שינוי מקום, מה נקרא שינוי מקום, בתוך המתחם, מחוץ למתחם, תחת כיפת השמיים, לא תחת כיפת השמיים, הולכי דרכים, כל הדינים האלה הוא צריך לדעת. צריך לדעת אחר כך לגבי ברכה האחרונה, מתי זה קובע מקום, מתי לא נקרא קובע מקום, כמה שיעור של כל דבר ודבר, וכן על זה, זה הרים מתלויים בשערה, וזה מסוכן מאוד. למה? כיוון שאם הוא אוכל בלי ברכה, אז הוא גוזל את הקדוש ברוך הוא, גוזל אבי ואמו, ואמר אין פשע.
ואם הוא מברך כשלא צריך, אז הוא עובר עד לא תישא את שם השם אלוהיך לשם. אוי ואבוי, שמברך ברכה לבטלה, השם מרחם עלינו. וואי, וואי, וואי. זה כמה חמור, חמור מאוד מאוד. וגם עם ברכה האחרונה, מתי מברכים, מתי לא מברכים, ואיך מברכים, ומה כן מצטרף ומה לא מצטרף. ועוד, יש בזה המון סברות שצריך לדעת הכל, ויש חילוקים גדולים בין מנהגי האשכנזי ומנהגי ספרד. דוגמה, אם אתה אוכל עוגה, אז לפי האשכנזים, גם המילוי של העוגה מצטרף בשביל כזית, אבל לפי מרן לא. רק העוגה עצמה, המאפה, אבל מה שממולה שם, או הקצפת שיש למעלה על העוגה, או כל מה שיש מסביב, תפוחי עץ, אני יודע מה עוד, זה לא נקרא, לא שווה, זה לא מצטרף, ולא זה, ועוד, וכן זה הדרך, אחר כך הלכות שבת. או-הו, זה אלה הלכות שהוא חייב לדעת אותם, לפני הדף היומי, לפני ה... אני לא יודע מה שהם עוד כל יום עושים לנו חגיגות, חגיגות, חגיגות. מה החגיגות האלה יועילו לנו לעולם הבא? אנחנו צריכים לדעת הלכה, שואלים אדם הלכה, מה הוא יענה? זה צריך לדעת. ברוך תהיה. אז עכשיו אומר, עשה לך הרב, אספר לכם מה עשה, הרבה זמן לא סיפרתי. הרב מפרנקפורט, שמעת עליו? הרב מפרנקפורט. פרנקפורט היא דמיין, היא הייתה, היא עיר גדולה, הייתה אנשים מאוד חכמים וסוחרים גדולים היו שם בגרמניה. עד היום העיר הזו ידועה. והיה שם תמיד חכם אחד גדול מאוד, צדיק וחסיד, ירא אלוקים, קדוש מבטן ומהיריון. והחכם הזה נהיה זקן. והלך נהיה חולה, ויום אחד הרגיש שכבר קרוב היום שלו, הזעיק את כל ראשי הקהל, כל הוועד, ההנהלה, הגבאים, כולם, וגם הרבנים, אסף אותם, ואמר להם שהוא הולך אל עמו. הם התחילו לבכות, אמרו לא יכול להיות, אמרתי לו זה אין מה לעשות, זה דרך העולם. אף אחד לא נשאר פה, כולם הולכים, וגם הוא צריך ללכת עוד מעט. אז בבקשה, אל תשאירו את העיר בלי מנהיג, בלי רב שיפסוק. אבל אני יכול להגיד לכם דבר אחד. אמר להם, אני אגיד לכם שלוש קושיות חזקות מאוד בכל התלמוד, קושיות רציניות. הביא להם קושיה אחת ממסכת בבא בתרא, אחת ממסכת חולין ואחת ממסכת שבת. ואמר להם, מי שתגידו לו אחרי שהוא ייפטר, מי שתגידו לו את שלושת הקושיות, והוא ימצא לכם תירוצים על שלושתם, אבל על כל השלושה, לא רק על אחד או שניים מהם, אותו תמנו לרב במקומו. כך אמר להם, ואמר להם את הקושיות. ובאמת בעיר עוד אז, בחייו, כולם שמעו את הקושיות, נבהלו, אין מה להגיד, אין שום תירוץ לא מצאו לזה. טוב, חיכו, מתי, והנה נפטר הרב, הספידו אותו, בחו עליו, עשו לו הכל מה שצריך לעשות, והנה הלך לעולמו. הלך לעולמו, עברו שבעה ימים, אלה הגבאים, שלושה גבאים, לקחו על עצמם, והיו תלמידי חכמים, יודעים ספר. אמרו, אנחנו נסתובב מעיר לעיר ונלך, נראה מי יכול למצוא לנו תירוצים על הקושיות שהרב שלנו אמר. והלכו אצל כל העיר, היו הולכים מאיזה רב או רבנים מפורסמים שיש שם, שואלים, אף אחד לא יודע, פותח את ידיך. המשיכו ללכת עד שהגיעו לעיר קרקה. העיר קרקה, מי היה שם אז, באותה תקופה? אתם זוכרים מי יצא מהעיר קרקה? הרמה, בעל ההגעה על שולחן ארוך. הרמה, הוא היה בעיר הזאת, בפולניה. אז היו אצלו, היו שם בעיר, אז הרמה הוא כבר תפוס, הוא נמצא שם בעיר שלו. אבל הם הלכו, פתאום באו הנהלת העיר, אמרו להם, תראו, יש לנו חתן בר מצווה, מאוד מוצלח, מאוד מאוד.
בחור יקר ובקי בהלכה, הוא חוגג בר מצווה, הוא ישמח מאוד אם אתם תבואו לבר מצווה, הוא נושא דרשה, כמובן לא הוא לבד הכין את זה, הכין לו את זה איזה רב אחד, והרב הכין לו את הדרשה, ודרשה מאוד יפה, פלפולים וקושיות ותירוצים, כמנהג אנשי המקום. טוב, אז הם הלכו שם, אמרו נשמע, נראה חגיגה, זה היה בבית הכנסת, הוא עמד, כנסת מלאה מפה לפה, ועמד על רגליו כמו רב ותיק, ואיזה קול, ושומעים אותו, והנה בתוך הדרשה אמר את שלושת הקושיות האלה, אותם קושיות, ואמר להם תירוצים, אחד, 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 שתיים, שלוש. הנה עמדו משתוממים, מה זה? זה מעשה שמיים, איך יכול להיות? שילד אחד בגיל בר מצווה יגיד את שלושת הקושיות, ואמר תירוצים. אז חיכו, הסתיימה הדרשה אחרי שעתיים, וכולם שרו לו וכדומה, והוזמנו לסעודה, אמרו לא, אנחנו לא יכולים. ניגשו לילד, אמרו לו תגיד, מי הכין לך את הדרשה? אמר להם יש פה צדיק אחד גדול, קוראים לו רב יוסף שמואל. רב יוסף שמואל, הוא הכין לי את הדרשה, והוא אמר לי את התירוצים האלה. טוב? אמרו בסדר. הלכו, סימנו מי זה רב יוסף שמואל, אמרו עכשיו יש סעודה, לא נפריע. הייתה סעודה וכולם דרשו ושמחו ושרו. גם רו, ניגשו לרב יוסף שמואל. אמרו לו, רב יוסף שמואל, תדע, אנחנו בצרה גדולה, רב שלנו, כך שמו, הלך לעולמו, אמר, כן, הכרתי אותו, הרב של פרנקפורט, והאיגרות שלו, ויש לי תשובות ממנו, ואני כתבתי לו תשובות, והרבה היינו מחליפים מכתבים בדברי תורה. הלו, תעיר אותם שם, מה קרה לכם פה היום? מה אתם ישנים? לירו בלקו, מזעקה. תיזהר. קיצור הדברים, מפה לשם, אז תראו, בחורף אני לא עושה את זה, לא רוצה להזיק, אבל עכשיו קיץ. אז בקיצור, מה נהיה? אז התחננו אליו, אמר להם, לא יעזור לכם, אני את העיר שלי קרקה לא עוזב, ואני לא מוכן לקבל עליי עול רבנות. ביום שהתחלתי ללמוד, אמרתי, אני שום משרה רבנית לא מקבל. אפילו דיין, אפילו מגיד שיעור, אפילו ראש ישיבה, כלום. אבל להכין ללמד אחרים, אני מוכן ללמד. אבל להיות רב, לא. להיות רב בפרנקפורט זה כאב ראש לא קטן. אני לא מוכן בשום פנים ואופן. מה שהפצירו שבוע שלם ישבו שמה, אמרו הנה מצאנו את האיש שהרב ציווה אותנו, לא הסכים בשום אופן. עזבו אותו והלכו, אבל בשמיים לא כך רצו. אלה רק עזבו את העיר, רב יוסף שמואל נהיה חולה. והביאו לו רופאים וטיפלו בו. בהתחלה הוטב המצב קצת, שבוע, שבועיים, אבל אחרי שלושה שבועות מצב יותר קשה ועוד יותר קשה עדיין, אז הרופאים נתנו לו תרופות יותר חריפות, אבל רואים שזה לא זה. והוא התחיל להבין שהוא עוד מעט הולך לעולמו, והוא עדיין בגיל 50. אמר, מה זה, למה זה קורה? אמר, כנראה בגלל שסירבתי ללכת להיות רב בפרנקפורט. אז לכן קרה לו הצרה הזאת. אני אחשוב על זה. עד שהוא חושב, בלילה נהיה עוד יותר חולה. עד שכמעט נהיה גוסס. אז היה צריך לכתוב צוואה. אמר, ריבונו של עולם, תציל אותי מהמחלה ותרפא אותי. ואני מבטיח לך, שאם אני קם ועומד על הרגליים, אני לבד הולך לפרנקפורט ואני נהיה רב שלהם, בכל תנאי. ובאמת, למחרת התחיל להתאושש, והלך לעברי, תוך שבוע, מה נכתבת? תוך שבוע,
עמד על הרגליים, נהיה גיבור כארי, ויצא לדרך. יצא לדרך, והנה, רבי יוסף שמואל הגיע, הנה האיש שהרב אמר לנו שתיקחו אותו רב, והוא יודע, והוא ענה על כל שלושת הקושיות האלה. יהיה פלא פלאים, והוא בא לבד. השתבח שמו, אמר להם, מה, אתם יודעים מה עברתי, מה הוא עבר, איזה איסורים, איזה חולאים, איזה כאבים, איזה מכאובים, והגיע לשערי מוות. והוא נדר נדר לשם אלוהי צבאות, שאם ינצל, הוא יבוא. והנה הוא בא. טוב, אז סמכו, אנחנו צריכים לעשות הכתרה. אבל רואה רבי יוסף שמואל, שאנשי העיר לא כל כך שמחים. ויש להם ענן של עצב ככה על פניהם, לא הכי מאושרים. הוא חשב שהם ישמחו, ירקדו משמחה, אבל מה קורה פה? אבל הוא היה איש חכם, הוא שתק, חיכה, אחר כך שאל אותם, שאל את זה, שאל את זה. אמרו לו, הרב לא ידע, שלא ישאל איזה צרות יש, יש להם הרבה צרות מכל מיני מקומות. מה קרה? מי? מה היה? מה לא היה? אמרו לו, הרב, אני יודע מה קורה. אנחנו הרי ימים שלפני הפסח, והגויים ימח שמם וזכר זכרם, מעלילים על ישראל עלילות. והעלילו עליהם עלילת דם נוראה, ויש שם גופה של ילד נוצרי, הושלכה לתוך המרתף של בית הכנסת, ובקבוקים של דם שלו שם, עם צפרדע וכינים וכל הסוגים. מה אנחנו עושים? אמר להם, זה הבעיה, אל תדאגו. אל תדאגו, הכל יהיה בסדר, הקדוש ברוך הוא יעזור. אמרו, מה? איך נעשה? זה סכנה נוראה, הרב לא יודע פה איזה חוקים יש, איזה משטרה יש, איזה בתי משפט אכזריים. זה גרמניה פה, זה לא פולניה. הגרמנים הם אבא של הפולנים. אמר, אז מה עושים? אמר, אל תדאגו, אל תדאגו ואל תדאגו. יגיע, הם יעשו יום משפט, אני אופיע במשפט. כי אני הרב של הקהילה, ואני איזה, מינו אותו רב של הקהילה, בלי חגיגות. הלך, הגיע היום המיועד, משפט, עמד על הבמה וצעק. אמר, אני רוצה ליד המלך, שהוא ישפוט. באו למלך, הלכו לארמון המלוכה. אמר, אני רוצה שכל השרים יבואו כאן. כל השרים באו. אני רוצה שיבוא פלוני ופלוני, וכולם הזכיר אותם. באו. אמר, אני רוצה שתביאו את הגבייה של הנער. אמרו, אבל הוא בארון. אמר, בסדר, יהיה בארון. ואני רוצה, אני רב, והוא אמר להם, אני גם מקובל. יודע הקבלה. בוא נה, תאיר אותו שמה. תאיר אותו מהר. אם לא, אני אשלח לו את המקובל. אמר להם, אני יודע גם קבלה ואני יכול לעשות פה דברים, תיזהרו. אז מה עושים? אמר, כל מי שיגע בארון ויוכל להוציא את היד שלו מהארון, זה לא הרוצח. מי שהיה רצח את הילד, איך שהגע בארון, היד שלו תדבק שם, ולא יזוז משם. אז אמר, בבקשה, סליחה, הוד מלכותך, המלך הנריך, בן זיפט, בן פוטין, בן חרושצ'וב, תיגע בארון. הלך המלך, שם יד על הארון, הוציא אותה. עשה, alright, come here, תמשיך הלאה. בא אחריו, ראיס אל-וזריה, ראש הממשלה, נגע גם כן והלך. אחריו שר הביטחון, אחריו שר האוצר, אחר כך אני יודע מה, ואחר כך גם מנהל לשכת המס, השר לענייני קורונה וכו' וכו', כולם עברו שם בשר. טוב, אז הוא פתאום אומר, עכשיו יבוא הכומר הגדול, מה שמו וזכרו, בן בנו של ויזאתה, נין של אגג, ארמי, מחשמו. אז זה בא,
צעמד הכומר בזעף, בעוצפה, ואמר, מי זה היהודי הזה שיבוא ויגיד לנו בכלל לא תושב העיר? הוא בא מקרקה. מה הוא יגיד לי מה לעשות? יגיד לי להחזיק בארון? אני לא אשמע לו. עמד רב יוסף שמואל, תקיף, אמר לו, רוצח, רשע, תמה. הוא רצח את הילד, ואתה עוד מדבר. אתה רצחת אותו, ואמר לו, איפה ומתי ואיך? וכולם עומדים נדהמים. מאיפה הוא יודע פרטים? הכל חסוי. אמר להם את כל הפרטים. ככה היה וככה היה וככה. הוא לקח את הילד, והילד לקח אותו מהזה שלו, הביא אותו לכנסייה שיעזור לו. ואחר כך לקח אותו, והיו לו שני עוזרים מן העוזרים שלו, והם תפסו אותו ושמו אותו במרתף ושחט אותו, הכל, הכל אשר לכל, וניצלה כל הקהילה, והכומר הזה הלך, כן יעבדו כל אויביך השם. זה אומר, ראית זה עשה לך רב, שיהיה רב אמיתי, צדיק, ירא אלוקים, שמוסר נפשו בשביל עם ישראל, ואכפת לו מעם ישראל. אלא שיש קושיה, יש כאן קושיה, נראה מי יתרץ הקושיה הזאת. ידוע, יש לנו גמרא במסכת עבודה זרה. הגמרא שמה אומרת שמי שלומד מרב אחד רק, הוא נהיה טיפש. הוא נהיה טיפש ולא לומדים מרב אחד, אלא לומדים מכמה רבנים. אז לא, לא, אז מה עושים עכשיו? ופה כתוב, עשה לך רב. אז מה אנחנו עושים? מה התירוץ? אל תגיד לי רב מותר, עשה לך רב. אתה לא לומד, אתה יורה באוויר. תגיד לי תירוץ, אני רוצה להבין מתי כן, מתי לא. גמרא בעבודה זרה אומרת, לא ילמד מרב אחד, כי אם ילמד מרב אחד, הוא יכול להיות טיפש. לגבי מה? אתה אומר רבע תירוץ. עדיין, אתה התחלת יפה, כן, אבל התירוץ הוא ככה, שההלכה רק מרב אחד. הלכה רק רב אחד. אבל כדי לדעת סברות וקושיות ותירוצים ועוד ידיעות על איפקא מסתברא והיא בית אמה ויש לומר כמו שיש בתוספות ועוד, זה ילמד מכמה רבנים, שכמה רבנים יכולים להעשיר לו את הידע, כי מה שאומר זה לא אמר זה, ומה שאמר זה לא אמר זה. אז אתה בינתיים שומע ותשועה ברוב יועץ, אז אתה מקבל עוד השכלה ועוד חוכמה בתורה, והתורה שלך הולכת ומתפתחת ולומדת, אבל בהלכה רק רב אחד. לכן, כך פסקו, כל הפוסקים כתבו, כל האחרונים, תראה, מהגאון יעבד שהיה אדיר והחזק, הגאון מבינה, תיקח אחר כך רבי יונתן אייפשיץ הנודע ביהודה, וגם כל חכמי הספרדים בכל הדורות. אשכנזים יוצאים ביד רמה, הם נוהגים לפי הרמה, ספרדים הולכים לפי מרן הבית יוסף. עשה לך רב והסתלק מן הספק. זה בהלכה. בהלכה אנחנו לא זזים. ענייני חסידות, מנהגים, זה משהו אחר. יש נוהגים כך ויש נוהגים כך, זה חסידות. לפי רבנו הארי ועוד, לפי הקבלה, לפי הזוהר. זה כל מה ששייך להנהגות. אבל מה ששייך להלכה, אתה צריך לדעת, אם אתה מצאצאי בני ספרד, אתה צריך לנהוג כמרן הבית יוסף. באשכנזי נוהג כמנהג הרמה. על זה אמרו, בני ישראל יוצאים ביד רמה. מה זה בני ישראל? מתי הוא נקרא ישראל? יעקב, אבינו היה שמו יעקב. לפני שנולד בנימין, הוא נקרא ישראל. לא יעקב יאמר עוד שמך,
כי עם ישראל, כי שרית האלוהים ועם אנשים ותוכל, ואז נולד לו בנימין, ותלד רחל ותקש בליטה. אז ובנימין ידוע, כך מובא בספר שופטים, המפרשים שם מביאים, שהאשכנזים הם משבט בנימין, ואנחנו הספרדים משבט יהודה, שבט יהודה בדוח הקופצר, לכן הישאג אריה ביער. אבל האשכנזים הם בני בנימין, בני ישראל, הבנים של יעקב אבינו שבאו מישראל, מי זה? זה בנימין, יוצאים ביד רמה, רמה שם כתוב בה, אבל זה לא מודגש, א' או ה' היינו אח, רמה זה רבי משה איסרלש, הוא בא להגעה על השולחן ערוך שנוהגים כמו. אז מה התירוץ? התירוץ יוצא, שבשביל לדעת סברות ולדעת עוד, עוד תירוצים וקושיות ולהרחיב את הנושא, אז תשמע כמה רבנים, או תלמד מכמה ספרים. היום רוב הפוסקים כותבים שהוא ילמד ספרים, אז הוא ילמד מהרבה ספרים וידע, אז הוא עשיר את הידע שלו. אבל בשביל לדעת הלכה, אז הוא צריך רב, שלפי הרב הוא נוהג לפי ההלכה. בסדר? כן. יש כאלה שמספיק שאני מרים את האקדח, זה כבר עושה את העבודה. אז זהו, אז מכאן למדנו כמה זה חשוב. ועוד דבר אחד, למדנו עוד דבר, נעשה את זה קצר בדקה אחת. גמרא מביאה בתענית דף זן, חרב אל עבדים ונועלו חרב על שונאיהם של תלמידי החכמים שבבבל, שעוסקים בתורה בד בבד, אסור לאדם ללמוד לבד, אלא הוא צריך ללמוד חבר, קנה לך חבר. ואפילו חכם גדול, לפני שפוסק איזה הלכה, התייעץ עם עוד חכם. כמו שאמרנו, קטן מגדליק את הגדול, הגמרא אומרת. אפילו מחכם קטן, הוא יכול להגיד לו איזה דבר, איזה רעיון שהוא לא חשב עליו. אז הגמרא שם אומרת שאסור ללמוד לבד, אלא בדים. מה זה בדים? בד בבד, בודד, בידוד. היום מדברים על בידוד כל הזמן. אל לעשות בידוד, השם ישמור, שלא יספרו לשון הרע. אז אומר, ונועלו ונועד אלה שמתפשים, כתיב אחר ונועלו וכתיבתם, נועלו שרי צוען. אז אם כן, צריך להיות חכם. גמרא מספרת על רבי יוחנן, גמרא במציאה דף פ"ו, שמה גמרא מספרת שרבי יוחנן יום אחד היה שט בנהר, ואיזה נהר זה היה? זה היה בטבריה, כי רבי יוחנן היה שם. אז היה שט בנהר הירדן, ורבי יוחנן היה יפה תואר, וריש לקיש היה מעבר הנהר, הוא חשב שזו אישה, מרוב היופי של רבי יוחנן. אז הוא מיד שחה והגיע לרבי יוחנן, ראה שזה מדובר פה באיש. אמר לו, שופרך לנשה, היופי שלך מתאים לאישה, לא לגבר. אז רבי יוחנן עונה לו, חילך לאורייתא, הכוח שלך צריך להיות בתורה. אמר לו, מה אתה מתכוון? אמר, שב תלמד תורה, ואם תלמד תורה אני אתן לך את אחותי שהיא יותר יפה ממני, שפירה מיני. אז ריש לקיש הסכים. האמת שהמפרשים כתבו אחרי זה שריש לקיש הוא היה בהתחלה כן למד תורה, והוא עזב את הלימוד והלך להתחבר עם הליסטים והשודדים, ואחר כך על ידי המעשה הזה הוא חזר בתשובה. אז הוא חזר עוד פעם. אז זה היה נשוי עם אחותו של רבי יוחנן, והביא מן הילדים. היה לו ילדים, רבי יוחנן, הילדים שלא מתו כולם, כל העשרה לא עליכם מתו, והיה לו עצם קטן שהיה מנחם בו את האבלים. דן גרמה דעשירה אביר. עכשיו, הנה יום אחד, הם שנו שם את המשנה, החרב והסעיף, ועוד כל כלי המלחמה למיניהם. מהמתי מקבלים תומעה? רבי יוחנן אומר, מי שיצרפו בכבשן. זאת אומרת, ברגע שאתה שורף אותם באש, ואתה מחמם אותם והם משלים את המחסם את הכלי, אז זה נקרא כלי ומקבל תומעה. אבל ריש לקיש חולק עליו ואומר לו, עד שישים אותם במים. הרי ששמים בכבשן, כדי שהם יהיו חזקים, שמים אותם במים. אז רבי יוחנן ראה שריש לקיש מנצח אותו, אמר לו, יאה ידע להסתעה והסתיותה.
אתה בקי יותר ממני בדברים כאלה. אז רבי יוסף חיים אומר שהוא הודה לו בהנחה, ואמר לו, בגלל שאתה מכיר את העבודה, אז אתה צודק. קיצור, אז הוא אמר לו, מה יענית לי? גם אז הייתי מפה לשם, רבי יוחנן הקפיד עליו, אז באה אישה, בכתה, הגיע הזמנו של ריש לקיש ללכת מהעולם, אמר לה, עוזבה יתומייך, אני אחיה, ועל מאותייך לא תבכי עוד, אז אני אטפל והכל, וריש לקיש נח נפשי דריש לקיש. אחרי שנפטר ריש לקיש, רבי יוחנן, אחרי האבל, קם ורוצה לשבת ללמוד, והוא אין לו חברותה, אז הוא צועק, או חברותה או מיטותה, או חבר שאני אלמד אותו תורה, או חסה שלום, הוא רוצה ללכת. אז חכמים ראו שהוא בצער גדול, אמרו מה עושים, שלחו אליו את רבי אלעזר בן פדת. הגיע רבי אלעזר בן פדת, והיה יושב לידו, ורבי יוחנן אומר לו איזה משנה או איזה, ורבי אלעזר בן פדת אומר לו, הנה, מתנית כבת דמור כאמרה, יש לי עוד משנה מסייעת לך, עוד ברייתא. ואומר לו, הנה, עוד ועוד הלכה ועוד הלכה. התחיל רבי יוחנן לצעוק, מה אתה עושה לי? אני לא צריך אותך. מה אתה מבלבל לי את הראש? איפה ריש לקיש? אמר לו, מה קרה? אני אומר לך, כסברתך. אומר, מה אתה מדבר? כשאני הייתי אומר הלכה, היה ריש לקיש, הייתי מקשה לו 24 קושיות, והיה משיב לי במקום 24 פירוקי, 24 תירוצים. ואתה אומר לי, תנא דמסייע לך, תנא דמסייע לך, איפה הקושיות, איפה החוכמה של ריש לקיש? התחיל רבי יוחנן נצא החוצה, וצועק ובוכה, אחד בר לקישה, אחד בר לקישה. והגמרא אומרת שהוא קרא את כל את הבגדים, והיה בוכה ובוכה ובוכה, עד שחס ושלום, חוץ מכבודו, דעתו לא נשתיישבה עליו. אז חכמים לידו מה לעשות, היו בצער גדול, ראו שאין תקנה, פללו עליו והוא נפטר. אז מכאן רואים, כמה חשוב חבר טוב, כמה חשוב, למה? רבי יוחנן, היו לו 10 ילדים, ו10 ילדים מתו, והוא קיבל עליהם ניחומים. והוא היה מנחם אבלים עם ה... אבל כשזה נגע לו ללימוד תורה, שהיה לו חברותה של לימוד תורה, ופתאום אין לו חברותה, אין לו מי שמקשה ומתרץ, זה היה חסר, אומר מכאן תלמד כמה מעלה, של חבר טוב. ונסיים בדברי נחמה. אבו דרם כותב, רבי דוד אבו דרם אומר, אנחנו מתפללים כל יום בברכת יוצר המאורות, לאל ברוך נעימות יתנו לו מלך נחי וקיים זמירות, אומרו עצמי בוע מלחמות, בורא רפואות נורא תהילות, עצמי הישועות, זרע צדקות מצמי הישועות נורא תהילות. אומר, מה זה זורע צדקות? אומר שאדם לומד תורה, נגיד בבית המדרש, שעה, לוקח הקדוש ברוך הוא את השעה הזאת, ושותל אותה אצלו בגן עדן. והשעה הזו נשתלת של דברי תורה. אחרי זה, בראש השנה, צומחת מהאדמה, אחרי ראש השנה. יוצא, מגיע ראש השנה תשפ"א, תחל שנה וברכותיה, אז צומחת 1,000 שיעורי תורה, על כל שיעור. נותן צדקה, זורע צדקות, נותן צדקה לעני, שקל. הקדוש ברוך הוא לוקח את השקל הזה, זורע את זה בקרקעית של גן עדן. בראש השנה צומח 1,000 שקלים. שנה אחרי זה תפשין בבית, זורע את האלף, האלף נהיה מיליון שקלים. אחרי זה עוד פעם, מיליון נהיה מיליארד, מיליארד נהיה טריליון, טריליון נהיה ביליון, ביליון נהיה עולם מבולבל כבר, אתה לא יודע כמה, בלבולית ביליון, וכן על זה הדרך. אז אומר צאו ראה שהצדיק בא לעולם האמת, כמה תורה יוצאת לקראתו, כמה צדקה יש,
זה שאנחנו אומרים, זורע צדקות, מצמיח ישועות, בורא רפואות, נורא תהילות, יהיה רצון שיהיה רפואה לכל חולי ישראל. ויאמר השם למלאך המשחית, הרף ודי למגפה, ויהיה לנו חיים טובים מאושרים, תזכו למצוות, תודה רבה על הכל, חזקו ואמצו.